עכשיו, מה קורה אצל בעם כאשר יש תקופה כמו אצלנו בין 2000 שהיה נדמה שאנחנו משנים את הכיוון והולכים לפתרון הסכסוך, נכון? נכון. אז מה קורה? מתחיל לצוץ נרטיב אלטרנטיבי, נכון? שמה הוא אומר? אפשר להתפשר. הם בני אדם. היריב גם בן אדם, נכון? גם הם קורבנות, נכון? וגם התחילה התקשורת לדבר על כך שאפשר לדבר. אפשר לדבר, אפשר לשאת ולתת, נכון? ובאמת, בתקופה הזאת היו בדיוק שני הנרטיבים האלה, נכון? הם חיו די אחד ליד השני. משנות ה-90, תחשבו, למשל, אני אגיד לכם, ניתחנו את כל הנאומים של רבין. אתם לא תאמינו איך הוא דיבר אחרי שחתם על ההסכם עם אש"ף. שפה אחרת לגמרי מהשפה של נתניהו. הוא דיבר אזרחי ישראל, הוא אומר, הם קורבנות ואנחנו קורבנות וכו' וכו'. יש לי את כל הנאומים והייתי יכול... ומה קרה לנו מ-2000? מ-2000, בעצם באופן ברור מאוד, זה כבר אתם פחות יותר יודעים, אנחנו, החברה הניצר זהו, זזה לכיוון הימני של המפה. למה אני לא יכולתי פה לתת יומיים של הרצאה ולהסביר מה קרה, איך קרה? מ-2000 מתחיל סיפור ברור של ימניזציה. צריך להבין, הימין לא שינה את עמדותיו. אבל מה שאנחנו זיהינו במחקרים, תנועה בלתי רגילה של אנשים משמאל ומרכז לכיוון הימין. זאת אומרת, אם למשל השמאל, אנשים שהגדירו את עצמם בשמאל, בשנות ה-90 היו 30%, ב-80 היו אפילו, בסוף 80 היה 40%, אנחנו היום נמצאים בערך ב-15%. ואני אומר שמאל, מה? אנשים שמגדירים את עצמם? כן, מגדירים, אבל גם אתה בודק אותם לפי העמדות, זאת אומרת, לא רק. זאת אומרת, והימין זז מ-30 ל-60, בערך 60-65%. אז מה שקורה היום, פשוט נבין, שבאמת הקו הניצי מנצח. בצורה ברורה מאוד. ראש הממשלה, כל מי שעוקב אחרי העיתונות, מה שקורה, תיק 4000, תיק 2000, כל הדברים שאנחנו רואים, הוא כניסה מסיבית של אנשי ימין לתקשורת שקורית. אתם מקשיבים כל הדברים האלה בצורה ברורה מאוד. כל הדברים האלה אנחנו מבינים שהצד הזה שצריך להעביר את הנרטיב הזה, הוא נמצא בנסיגה, הוא נמצא כמעט הייתי אומר בדפיטיזם כזה, וזה מה שקורה. אז אני רוצה רק כרגע להעלות מה קורה כדי שתבינו את בסיפור הזה. א', בבניית הנרטיבים. זאת אומרת, מה שקורה כאן, אז אני אתן כותרות כדי שפחות יותר נבין. יש דוגמאות, אולי נדון אחרי זה, אתם תיתנו דוגמאות, שיש הסתמכות על מקורות תומכים. זאת אומרת, אם אתה רוצה לספר את הנרטיב הזה, אתה הולך ומספר, נניח, איך יורים בעזה כל יום שישי באזרחים, ואתם בוודאי יודעים איך מציגים את זה ברוב העיתונים, מה אומרים רוב הסיפורים, ולא כי למה, כי הם מסתמכים על דובר צהל, דובר הממשלה,
מעט אנשים נכנסים כדי לראות מה קורה. העצמה של מידע תומך, אתה מעצים את המידע התומך, נניח יש טרוריזם, אתה עושה מזה סיפור גדול, ואתה ממעיט בדברים האחרים. אתה ממעיט בדברים האחרים. אני... בצד האחר. בצד האחר, למשל, אתה ממעיט אם נהרגים, תחשבו איזה עוצמה קרתה עם האתיופי שנהרג, הוא בכל זאת בצדק, אבל הנה אני קורא בעיתון הארץ, ילד בן 16 נהרג לפני כמה ימים, סתם ככה, אין אף אחד, אולי עיתון הארץ דיווח על זה, בבקשה? כן, זהו, לא מדברים על הדברים האלה, זה יוצא וזהו. מה שאנחנו יודעים, שמה שאנחנו קוראים זה התעלמות או הסתרת מידע, כמו שהבאנו היום. מסתירים מידע ולא מעבירים אותו כדי שלא ידע. איך זה מילים משתמשים, למשל? תחשבו שעד שנות ה-80, למשל, תן לכם דוגמה קטנה, זה היו מדברים על השטחים בשליטת ישראל, נדמה לי זה הבוסו. שנות ה-80 החליטו שידברו על יהודה ושומרון, ויש לזה משמעות. האם יש כיבוש? הורידו את הכיבוש מהלקסיקון בשימוש. אין כיבוש יותר. 70% מהציבור היהודי לא חושב שיש כיבוש במדינת ישראל, 70%. לפני 15 שנה, 40% חשבו ככה. היום הגענו ל-70. כל המילים, איך מחובסות, איך אומרים, מדברים על תקריות. כל הדברים האלה מאוד מאוד חשובים כדי להבין, איך התקשורת פועלת. עכשיו, מה באמת קורה במאבק הזה? זה הקטע האחרון שאני רוצה לדבר. איך אתה יוצר אווירה שבה הנרטיב הזה מקבל דומיננטיות? דומיננטיות. הוא הופך לנרטיב הגמוני. ויש לזה, זה לא בא מעין, אלא בדרך שאתה משתמש, איך אתה מפעיל אותו. אז אני רוצה לכמה וכמה. א', הטלת ספק במידע מנוגד אלטרנטיבי. זאת אומרת, הטלת ספק. יש פה בעיתון שאני מציע שיקראו כולם את המאמר המסוים הזה, כי הוא מעניין. אז הוא מראיין את חורב, חורב היה אחראי על כל המבצע הזה, אז הוא אומר לו, הרי תשמע, חלק מהמסמכים פרסם בני מוריס. אז למה אתם סילקתם את המסמכים? הם הגיעו. קוראים לו יחיאל חורב, כי הן במשך שנים, כשומר הסוד של מערכת ישראל, הוא עמד בראש המלה מ-86 עד 2006. והוא אומר, אני יודע שיש חומר מסווג והוא הגיע, אבל הוא אומר, כל זמן שהמסמך לא נמצא שחור על גבי לבן בידיים של החוקר, אז תמיד יש ספק לגבי המידע. לכן, גם אם פרסמו כבר את תוכן המסמך, אני אחראי על כך שהוא יהיה בסטטוס של אי-ודאות. כי לי יש את האול, אין לו את המחקר. אז זה מה שהטלת ספק במידע. ויש פיקוח ומעקב בלתי פוסק. תחשבו על מה שקורה לגבי מוניטור. אני לא יודע כמה אתם עוקפים אחרי זה, אבל תדעו שגם עבדכם הנאמן, בגלל שמפרסם מחקרים שנתפסים על ידי השלטון כחותרים או משחירים את המדינה, אם אני מפרסם מאמר ומנתח ספרי הלימוד, במימון של משרד החוץ האמריקאי, בהמלצתה של קונדוליסה ריי, משרד החינוך הישראלי לא רצה לשתף עם המחקר הזה, והיה מוכן לקרוא לי בוגד ומשחיר וכל מיני דברים כאלה, כי זאת הדרך כדי למנוע, לערער באמינות
של מידע שקורה, וזה מה שעושים, דלגיטימציה של אנשים שמביאים מידע. תחשבו, שוברים שתיקה, מה עובר עליהם, מה הם עושים בדרך כלל? אוספים מידע ורוצים להעביר אותו לציבור, לבתי ספר. עושים להם דלגיטימציה לבצלם, כל הארגונים, לפרופסורים. לא מזמן התפרסמה רשימה של 80 פרופסורים באוניברסיטאות, שלדעת, אם תרצו, פוגעים בשמה הטוב של המדינה, ופרסמו אותם וביקשו מהסטודנטים שיאתגרו את הפרופסורים שמלמדים. יש ענישה כפידה אם מישהו עושה, ויש גם צנזורה, ויש גם, כמו שאתם יודעים, הטלת חיסיון על מסמכים. במדינה היה 50 שנה, העלו את זה ל-70 שנה, וממש לפני כמה חודשים נתניהו העלה את זה ל-90 שנה. 90 שנה חיסיון, והראש של הארכיב אמר שזה לא מקובל עליו, התפטר, אבל אין מה לעשות, זה מה שיש. מה שיוצר את האווירה הזאת, עכשיו אני מגיע לפואנטה, שבגללה הוא שהעיתונאים, כי זה מה שמעניין, אבל לא רק עיתונאים שיהיה לכם ברור, גם המורים, גם אנשי תיאטרון, גם באקדמיה, גם כן, אנשים מפחדים. יוצר פחד. והפחד מביא אנשים לצנזורה עצמית. גם אם אין חוקים כאלה ואין הוראות, בני אדם מעדיפים לא להסתבך. לא לקבל עונש בעצמם, וגם לא לקבל עונש קולקטיבי, לא רוצים ללכלך שזהו, כן? ממש לא יכול להיות כזה דבר, ולכן אנחנו רואים את התופעה הזאת מאוד רחבה, ואנחנו רואים, עוד פעם, כדי שתקבלו את הפרספקטיבה, זה לא רק קורה אצלנו, זה קורה בכל מדינה שיש בה סכסוך. אנחנו יודעים בבורמה או מיינר שעיתונאים נהרגים, הרבה דברים יותר חמורים אצלנו, עדיין לא נהרג עיתונאי, יבוא אולי, אבל לא. ברוסיה, כמו שאתם יודעים, רוסים, עיתונאים רוסים שרצו... בבקשה? נכון, פלסטינים כן, פלסטינים נכון. וזהו, נכון. זאת אומרת, מדינות שאו יש סקיזם מאוד מאוד גדול בתוך החברה, או יש מאבק, באמת מגיעים לעונשים הכי כפידים, כאשר חלק גדול הופך למשתף פעולה. חלק בגלל צנזורה עצמית, אבל היא באה לפעמים מתוך התקרנפות. אתם יודעים מה זה התקרנפות? יודעים? זאת אומרת שמתחילים לשתף פעולה עם השלטון, כי הוא המתגמל, שם אפשר לעשות את ה... חלכם עם החמה, כי אין משהו מהסוג הזה. מפיסטו, מי שראה את הסרט, את המחזה, לא מזמן יודע, זאת הדמות שמוכנה לשתף פעולה כדי לקבל את התגמולים. חלק גדול מאמין כי התחנך בתוך המערכת הזאת, לא רואה אלטרנטיבות, לא מכיר בהם כי הוא סגור ומסוגר. ויש חלק קטן, שמוכן לשלם את המחיר ומפרסם, ואנחנו רואים את זה במספר עיתונים גם בארץ, עיתונאים שמוכנים להסתכן, זאת אומרת זהו, לקבל איומים בטלפון עד היום, או בפייסבוק, או בכל מיני דברים כאלה, ולדבר על מה שקורה. עכשיו אני מוכרח להגיד עוד פעם, כדי שיהיה לנו תמונה שלמה, שאצל אחינו הפלסטינים, הסיפור לא פחות קשה, אולי אפילו יותר קשה, מכיוון שיש שם צנזורה מאוד מאוד גסה וקשה, ולי יש חברים לא מעט, פלסטינים, שגם מספרים לי שהם מפחדים או נמנעים מלפרסם מידע
שהוא נוגד את מה שרוצה לפרשם הרשות, וגם שם הולך שבזמן, אותו נימוק, בזמן מאבק, בזמן מאבק, אתה אסור לך לחבס את הכביסה בחוץ, אסור לך לבקר, זאת המדיניות וזה מה שצריך להיות, גם אם היא לא נוגעת לנושא של הסכסוך. זאת אומרת, משפט האחרון ואני פותח, מה שקורה שבמדינות שנמצאות בסכסוך מאוד קשה לפתח דמוקרטיה. זאת אומרת, אני אומר, זה אינהרנטי, בלתי כמעט ניתן להפרדה בין הניסיון לטוטליטריות של מידע, של פגיעה בחושך, לבין סכסוך. זה הולך ביחד, מכיוון שבסכסוך אתה רוצה למנוע מידע, ואילו חופש הדיבור הוא מהיסודות החשובים ביותר לדמוקרטיה. חופש זרימת המידע, חופש הבעת המידע, חופש של קליטת המידע, הוא מהזכויות היסודיות של הצהרת זכויות האדם מ-48, נדמה לי סעיף 19, מדבר על החופש הזה בצורה שבלתי תלויה. 48, תחשבו מי לוק שאלה את הרעיון הזה של חופש הביטוי, לקח זמן, ואנחנו נמצאים במציאות שיש לה הקשר עד כמה אנשים הפנימו ועד כמה השלטון מאפשר את העיקרון הזה. כי השלטון יכול לסגור או יכול לפתוח, לעודד. והממד הוא של, אנחנו קוראים לה, נניח, נקרא דמוקרטיות, לבין, לא נלך לטוטליטריות, כי אם אני אלך לטוטליטריות, אני מדבר בעיקר על מדינות שבהן עדיין יש בחירות חופשיות, גם בהודו וגם בפולין וגם בהונגריה, גם בצ'כיה, סלובקיה, פיליפינים, ברזיל, יש בחירות חופשיות, והשלטון נוטה למה שאנחנו קוראים סמכותנות, אוטוריטריות. וככל שהוא נע, הוא סוגר את האפשרות של חופש הדיבור, חופש ההבעה, זרימת מידע. והשאלה היא, כמובן, באיזה נקודה בתוך המאבק הזה, מדינה או חברה נמצאים, כאשר אני חושב שחברה שעוד נמצאת בסכסוך, הדבר הזה עוד מעלה נקודות לכיוון הסמכותנות. אבל תראו, זאת אומרת, מה קורה בפולין, הונגריה, אותו סיפור, מה שכן קורה בכולם ויש משותף בכולם, זה בכל המדינות האלה שנעות לכיוון הסמכותנות, המנהיגים ממציאים או מצביעים, איך שאתם רוצים, על איומים. כולם. זאת אומרת, זה מהגרים, זה אויבים של מדינות, זאת אחת הסיבות, ארצות הברית, זה מהגרים, פולין מהגרים, רוסיה, גרמניה, הונגריה עם מהגרים, כולם יש להם איזה שהם אויבים, ושימו לב, יש עוד אפיון אחד מאוד חשוב. בכל המדינות האלה, המתנגד לעמדות האלה הופך לאויב. זאת אומרת, הסיפור הוא, ואני מכליל אותו כי אני יודע שזה ככה, זה או אתם איתי או אתם נגדי. ואז כל מידע אלטרנטיבי הופך למידע מאיים, נכון? אז מה שאנחנו קוראים בארץ זה קורה, זאת אומרת, מעבר לסכסוך שהיה ומתקיים הרבה מאוד שנים, הוא התחיל בשנות ה-50-60, אם אתם לא יודעים, לא היה שום חופש הבא. הייתה צנזורה כפידה, הייתה כמו, את אמרת נדמה לי על הנושא של ועדת האורחים, שהם קיבלו את הסודות והם לא התחלקו. הייתה צנזורה מאוד מאוד שישבה
משרדו של בן גוריון, משם הוא החליט מה אפשר לדעת ומה לא. ציבור לא ידע על קיבי, ציבור לא ידע על קאסם. זאת אומרת, הוא החליט מה מותר לציבור. זה התחיל להיפתח בשנות ה-70, ונפתח יותר ויותר. הגענו לאיזה שיא, ועכשיו אנחנו נמצאים בסגירה של עד כמה שאפשר את מרחב הציבורי של זרימת מידע, מכיוון שכל מידע שהוא נוגד לאותו סיפור שמספר לנו השלטון, נחשב שהוא רוצה או להשחיר את המדינה, או להשחיר את השלטון, או פוגע באידיאולוגיה, או פוגע בעמידה חוסן נפשי של הציבור, ולכן אסור לספר. ובאמת התופעה היא שאנחנו רואים צמצום של מרחבי השיח שמתמקד בכמה עיתונים, הרבה רשתות ישנם, וכמובן מה שקורה ברשתות חברתיות. עכשיו אנחנו נמצאים בשלבים האלה, אני לא יודע מה יהיה אחרי הבחירות, אבל אנחנו רואים איך השלטון הלך, מי שקורא את העוקב אחרי ניסיונות של נתניהו לצמצם את השיח, זה מדהים. זאת אומרת, עם הסיפור של הרשות השידור, ואחר כך עם הסיפור של איך קוראים לזה, הציבורי. מה עכשיו? התאגיד הציבורי, ואיך פירקו את החדשות. הרי זה על השולחן, זה לא מתחת לשולחן. זה ידיעות שעדיין אתה יכול לקרוא אותן, ולראות איך רוצים לצמצם. אתה קורא את השיח שלו עם וואלה. זאת אומרת, זה מה שקורה לנגד עינינו. עשינו מחקר של מובילי התנועות הרדיקליות. כל מי זוכרות בצלם וזה. ורצו לדעת מה קרה, איך אנשים הגיעו לתפקידים כאלה שהם מסכנים את עצמם במידה מסוימת. מה אנחנו מצאנו, ואני מאוד מודה, לא היה עולה לי. ורצו לדעת, אז הם כולם, כמעט כולם, גדלו בבתים כאלה מרכזיים לפחות. זאת אומרת, לא בתים שמאלנים מאוד, אבל בתים מפאיניקים וזה. ובנקודה מסוימת קרה להם הערה באלף. הם ראו דברים שאף אחד לא ראה קודם. היו, למשל, תחשבו על החיילים, הרי מאיך התחילו שוברים שתיקה? זה דווקא נחל דתי היה שם. והוא היה, ופתאום הוא ראה דברים, איך קורה, עוברים שם ולא רואים. זאת אומרת, איך, זה אותי מעניין מאוד. אני בכלל מוכרח להגיד, ושאלת המחקר שלי הייתה בזמן השתנתה. לא איך הציבור נוהר אחרי הנרטיב ההגמוני, כי זה ברור לגמרי. עשיתי המון מחקרים, זה מתחיל מהגן. תחשבו רק על איך ילדים בגיל 4-5 מתחילים עם חנוכה ומה מספרים להם ופסח ויום השואה וזה, ובדקנו ועשינו, ואין פלא שאיך מספרים להם, מגיעים ליום השואה, אז הילד שואל, הרי כולם נגדנו, פה יוונים, פה פרסים, פה מצרים, עכשיו מי הם? הנאצים, עכשיו הערבים. זה מדהים מה שקורה. תדברו עם הנכדים, ילדים שלכם, ככה מחנכים את הזה. אז זה לא פלא. הפלא הוא איך בכל זאת יש עדיין 15%, 20% שחושבים אחרת. זאת השאלה המעניינת. אז חקרנו אותם, ואז התברר שברגע שהשתנה להם הדיסקט והם ראו משהו, הם התחילו לחפש קבוצת זהות. זאת אומרת, איפה עוד אנשים שיהיו עם דעותיהם. והם נכנסו לנוער מרץ, נוער שלום עכשיו, כל מיני מקומות כאלה, שמסתובבו בסביבה שתומכת את עמדותיהם. זאת אומרת, גם אם אני מדבר בתקשורת, ויש לי כמה חברים, החברים שלהם הם חברים מאותו הכפר, מה שנקרא, כדי לקבל תמיכה. וגם אם אני שואל את עצמי, לא מעניין, אין לי חברים באקדמיה, אולי אחד שהוא כזה. זאת אומרת, אני עושה את מה שאני עושה, כי אני מאמין שזו המדע, צריך להביא את המידע החוצה, ורוב החברים באקדמיה, במדעי החברה, אתה מוצא הרבה מאוד כאלה, שהם עם תפיסה יותר ליברלית, יותר פרוגרסיבית, פחות מפקדים, אחד תומך וזהו,
אני רק יכול לספר לך מה שאת אמרתי על זהו. יש לי חבר, חלק מכיר אותו, הדר, הוא רצה ללמד קורס שקרא לו פסיכולוגיה של הכיבוש. נשיא האוניברסיטה קרא לו ואמר לו, תגיד לי, זה לא כל כך מקובל עליי, וזה יעורר את הבורד וכל הדברים, הם כולם מפחדים מהתורמים. אז הוא אמר, אני לא מוכן לוותר, והקורס קיים. הוא אמר, אני לא מוכן לוותר, לא אתגמש. והקורס קיים, שהוא לימד, הוא יצא כבר לפנסיה. פסיכולוגיה של הכיבוש, וזהו, ולא ויתר. אווירה היא בין אוניברסיטאות, יש הבדל, על בן גוריון עלו, כמו שאת יודעת, חזק מאוד עלו, ואפילו הנשיאה התקפלה שם והיה סיפור. תל אביב יחסית איך שהוא עומד, ועברית גם מתקפלת, אנחנו שומעים כל מיני דברים שקורים, וזה, יש מאבק על הנרטיב, מה מותר, מה אסור, מה אתה יכול להגיד, ואנשים ברמה אישית, כל אחד פותר את הבעיה המוסרית, הערכית, הדילמה שעומדת בפניו. באופן שאני הייתי קורא אישי, כל אחד מוצא לו או את המצב, הייתי קורא לו הנוחות, שהוא איך שהוא חי עם זה, ואחרים מוכנים להיות חמוצים, מוכנים להיות חותרים, בוגדים קצת, ולא מוותרים על מערכת הערכים. שלהם, כי רואים בגידה בעצמם. אז רק התשובה היא עד כמה זה מרכזי, כאילו, אני לא יכול ללמד דברים כאלה. אני יודע שגם סטודנטים שהיו באים אליי, זה היה תלוי במרכזיות של הערכים שלהם, עד כמה הם דבקים. יש לי חברים שמקטרים יום-יום ולא עושים כלום, ולא אכפת להם, חיים בין מכון לבין בית קפה, כי כנראה זה לא בוער להם. אז מה אפשר לעשות? אז תראו, האם אפשר לשנות את המפה? אני אגיד לכם מה טענה, וזה כאילו פותח עוד פעם הרצאה ענקית, כל הנושאים האלה הם יכולים. אני טוען שהשמאל, או אלה שעם האלטרנטיבות, לא הצליחו, תקשיבו טוב מה אני אומר, ליצור נרטיב, שיספק את הצרכים של הציבור היהודי, כלומר, שיספק את הצרכים המאוד יסודיים האלה כאלטרנטיבה. פה שגיאה גדולה מאוד. מה שאתם רואים בציבור זה או חיקוי של נתניהו עם הסיפור שלו, מה שאני קורא ליקוד ב', וזה לא עובד כי הוא עושה את זה יותר טוב, אבל אני לא ראיתי ניסיון איך אתה באמת מתגבר ומספר נרטיב שמכבד את הזהות, שמכבד את הדימוי, שנותן פתרון לבעיה של חוסר ביטחון, כי זה לא מספיק לבוא, צריך משהו משכנע. בנושא הזה, השמאל, לדעתי, לטעמי, באמת לא מצליח ליצור את הנרטיב. ואתם כעיתונאים באמת צריכים לחשוב מה אתם יכולים לספר לסיפור, לזה, שכן מספק את הצורך הבסיסי שכל קבוצה צריכה. כל קבוצה צריכה דימוי עצמי חיובי, צריכה את הזהות, אי אפשר בלי זהות. זה דבר אלמנטרי שכל קבוצה רוצה את השייכות, רוצה את הייחודיות. לא יכול להיות, גם הפלסטינים וגם היהודים. ואתה לא יכול למחוק. אנשים לא רוצים לשמוע האשמות כל הזמן. כאילו, מה אומרים על השמאל? אוהבים את הערבים יותר מאשר את הזהו. ויש בזה משהו, כל הזמן מאשימים. אז איך אתה בונה את הנרטיב שמכיל את האלטרנטיבה, אבל מספק את הצרכים? זה האתגר הגדול של כל מי שנכנס לתקשורת, לחינוך, זה הסיפור.